טוב, חבריי המלומדים, אז סיכמנו, כן? כן. כל השנה לחתור, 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 ואז ביום כיפור לבקש סליחה ולצום. לצום עד שיש שלושה כוכבים בשמיים, או שהלשון לבנה הדיה הקודם מביניהם. לא יודע. למה? אני לא מרגיש שזה נותן מענה ב-100%. אתה רוצה להגיד לי שאם אני צם יום אחד בשנה, זה יבטיח לי שאני אכתב בספר החיים? אני חשבתי, אפשר אולי לנסות לא לחטוא. אני באמת, מאירי, אם אין לך משהו חכם להגיד, אולי עדיף שלא תשב פה בכלל. יחיל, נחת רוח, באמת. חושבים, ואז ברעיון, חושבים. מה אמרתי? רגע, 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 רגע. ומים? ניקח חיה, כן? נעביר אליה את החטאים שלנו, ואז היא חוטאת. ואז נענה אותה ונרצח אותה, והיא תירשם למוות במקומנו. אה, כאילו חיית כפרות. חיית כפרות. מאיר! מאיר, צא החוצה, קח לך איזה בעל חיים כלשהו, ואז תעביר אליו את החטאים שלך, קח אותו, סובב אותו מעל הראש שלוש ואז תרצח אותו ונראה אם זה עובד, אם אתה מרגיש כאילו החטאים כופרו. אוקיי, היה חושבי בנחת רוח, ואז לכל דבר יש פתרון פשוט. לא, אי אפשר, לא מסתובב. מה סובבת? שור, ניסיתי קרניים. מי מסובב שור מעל הראש? כך היה יותר קטנה, שיותר קל. אה. נו, מאיר, איך עבד חיה קטנה? לא יודע. אין את האפקט. מה סובבת? ניסיתי נמלת כפרות, זה נראה ככה. לא, אין אפקט. נו, אז תיקח איזה חיה מסתובבת. אין איזה חיה ספירלית? ספירלי, נחס כפרות דווקא עובד יפה. נחש? הסתובב טוב. יחיאל, דורבן כפרות, איזה מין רעיון זה? בסדר, ניסיתי, אמרת לחשוב מחוץ לקופסה, לא? תמחק נמר כפרות. תרשום שפנתר כפרות ונמר כפרות זה בייסיקלי אותו דבר. כן. ברדלס כפרות. לא, די, די, מספיק עם החיות כבר, די. אולי במקום לסובב חיות פשוט ניתן כסף לעניים ביום כיפור. מה? זה צדקה, זה יפה ככה בתחילת שנה, לא? כן. או תרנגול. תרנגול כפרות. תרנגול כפרות. איפה הלכנו? מה? תראה מה זה. אני הייתי בטוח שהשנה הוא יכתב בספר החיים. איזה חיים? היה חוטא גדול. באמת? מה הוא עשה? יתעלל בחיות.